שלום לכולם, היום אנחנו הולכים לדבר על שני גורלות שונים לגמרי של מבנים. זה סיפור שקורה כל הזמן, בכל מקום סביבנו, והוא בעצם מספר איך חומרים מגיבים לכוח. לפעמים התגובה הזאת היא כיפוף אלגנטי וצפוי לחלוטין, ולפעמים היא קריסה פתאומית וערפנית. בואו נצלול פנימה. אז בואו נתחיל עם שאלה שבעצם כולנו מכירים מהיום-יום. למה מדף ספרים עמוס מתחיל לשקוע לאט-לאט באמצע בצורה די צפויה, אבל אם לוקחים סרגל פלסטיק דק ולוחצים את הקצוות שלו אחד כלפי השני, הוא פתאום בבת אחת מתעקם וקורס? אלה שתי תופעות שונות לגמרי. אחת היא כפיפה, מה שנקרא שקיעה, והשנייה היא קריסה. אוקיי, אז בואו נתחיל עם החלק הראשון, החלק המוכר והאינטואיטיבי יותר. למה בעצם דברים מתכופפים כשאנחנו מפעילים עליהם עומס? ובכן, המונח המקצועי לזה הוא שקיעה, וזו פשוט התגובה הטבעית הנורמלית של כל חומר לעומס. לרוב התגובה הזאת היא גם לינארית. מה זה אומר? זה אומר שאם נשים משקל של קילו על קורה והיא תשקע בסנטימטר, אז משקל של 2 קילו יגרום לה לשקוע בדיוק ב2 סנטימטרים. זה צפוי, זה ניתן למדידה, וזה משהו שמהנדסים לגמרי לוקחים בחשבון כשמתכננים מבנים. וזה אבל גדול, בתוך כל ההתנהגות הצפויה הזאת מסתתר חוק טבע כמעט קסום. סוג של סוד על סימטריה ששולט באופן שבו דברים מתכופפים. זה נקרא משפט ההדדיות של בטי. כדי להבין את זה, בואו נעשה ניסוי קטן במחשבה כמובן. דמיינו קורא, נגיד קרש עץ, שנשען על 2 כיסאות. לוקחים משקולת, לא משנה איזה, ומניחים אותה בנקודה מסוימת, נקרא לה נקודה א'. עכשיו הולכים לנקודה אחרת על הקרש, נקודה ב', ומודדים בדיוק בכמה הקרש שקע שם. נניח שיצא לנו מילימטר אחד. נזכור את המספר הזה. יופי. עכשיו הופכים את כל הסיפור, לוקחים את אותה משקולת מנקודה א' ומעבירים אותה בדיוק לנקודה ב', ואז חוזרים לנקודה א' המקורית, איפה שהמשקולת הייתה קודם, ומודדים שוב את השקיעה שם. אז מה האינטואיציה אומרת כאן? מה סביר שיקרה? האם השקיעה בנקודה א' תהיה עכשיו גדולה יותר, קטנה יותר, או אולי משהו אחר לגמרי? והתשובה היא פשוט מדהימה. השקיעה תהיה בדיוק, אבל בדיוק אותו הדבר. גם מילימטר אחד. ההשפעה של כוח בנקודה א' על נקודה ב' זהה לחלוטין להשפעה של אותו כוח בנקודה ב' על נקודה א'. זהו משפט ההדדיות של בטי, והוא חושף סימטריה עמוקה וחבויה בפיזיקה של מבנים. אוקיי, אבל כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, כל הסימטריה היפה הזאת, זה נכון כל עוד הכוח פועל על הקורה, מלמעלה למטה. אבל מה קורה אם משנים את כללי המשחק? מה קורה אם מפסיקים להניח משקל ומתחילים לדחוף את הקצוות של הקורה אחד כלפי השני? פה אנחנו נכנסים לעולם אחר לגמרי. כן, כאן אנחנו עוזבים את העולם המסודר והצפוי של הכפיפה ונכנסים לתחום המסוכן של הקריסה. זה סיפור אחר לחלוטין והוא הרבה יותר דרמטי. וחשוב להבין משהו מהותי. קריסה זה לא שהחומר נמעך או נשבר. זה לא שהגענו לקצה גבול היכולת של הפלדה או העץ. ממש לא. זה כשל של יציבות, של גיאומטריה. המבנה פשוט מאבד את היכולת שלו להישאר ישר, ופתאום, בבת אחת, מתקפל. והנקודה הכי קריטית היא שזה קורה בעומס שנמוך בהרבה מהעומס שהחומר עצמו יכול לשאת. זה כשל של צורה, לא של חומר. אז השאלה הגדולה היא, האם הדבר הזה, הקריסה הפתאומית הזאת, היא אירוע כאוטי ובלתי צפוי, או שאולי יש דרך לחשב אותה, לדעת בדיוק באיזו נקודה עמוד יציב הופך לעמוד שקורס. ובכן, התשובה היא כן, והיא הגיעה אלינו כבר במאה ה-18 מהמתמטיקאי הגאון ליאונרד אוילר. זאת הנוסחה. כן, היא אולי נראית קצת מאיימת במבט ראשון עם כל האות והפאי בריבוע הזה, אבל הסיפור שהיא מספרת הוא למעשה ממש פשוט והגיוני. הנוסחה הזאת נותנת לנו מספר מדויק, שנקרא הכוח הקריטי, שאומר לנו בדיוק באיזה עומס העמוד יאבד יציבות ויקרוס. בואו נפרק אותה רגע ונראה מה באמת משפיע. ובכן, הנוסחה הזאת בעצם מאפשרת את מה שהאינטואיציה שלנו כבר אומרת. קודם כל, האורך. ככל שהעמוד ארוך יותר הוא פחות יציב, הוא קל יותר לגרום לו לקרוס. הגיוני. אחר כך יש את E, שזה בעצם קשיחות החומר. ברור שעמוד מפלדה יהיה יציב יותר מעמוד גומי באותו הגודל. ולבסוף I, שזה הגיאומטריה, או במילים פשוטות, העובי של הצורה. סרגל דקיק יקרוס מיד, אבל קורת עץ עבה, הרבה יותר קשה. אבל רגע, יש פה עוד גורם אחד, ה-K, והוא אולי הכי מפתיע. הוא בכלל לא קשור לחומר או לאורך, אלא לאיך הקצוות של העמוד מחוברים. וזה משנה המון. אם ניקח עמוד שהקצוות שלו מחוברים עם ציר, כמו פין, ונשווה אותו לעמוד זהה לחלוטין שהקצוות שלו רתומים, כלומר מקובעים לגמרי לבסיס,
העמוד הרתום יהיה חזק פי 4. זה שינוי אדיר רק בגלל צורת החיבור. אוקיי, אז אחרי שראינו את שני העולמות האלה, בואו נשים אותם זה מול זה, ראש בראש, כדי לחדד אחת ולתמיד את ההבדל המהותי ביניהם. אז בואו נסכם. בצד אחד יש לנו כפיפה. היא נגרמת מעומס על הקורה, היא צפויה, היא פרופורציונלית, ובעיקר מהנדסים מתכננים עבורה. הם רוצים שתהיה גמישות מסוימת במבנה. בצד השני יש את הקריסה. היא נגרמת מלחיצה של הקצוות, היא פתאומית, קטסטרופה ואי שאלה של יציבות גיאומטרית. מהנדסים מתכננים נגדה. הם יעשו הכל כדי שהיא פשוט לא תקרה. אלה באמת היאן והיאנג של עולם הנדסת המבני. וזו מחשבה לסיום. בפעם הבאה שרואים גשר, או מביטים בשלט של בניין בבנייה, כדאי לנסות להסתכל עליו קצת אחרת. לנסות לזהות את האלמנטים השונים, ולחשוב איזה חלק כאן נועד לשאת משקל ולהתכופף מעט ובצורה מבוקרת, ואיזה חלק, כמו העמודים הגבוהים והדקים, תוכנן במיוחד כדי לעמוד יציב ולא לקרוס לעולם. הידע הזה באמת משנה את כל האופן שבו מסתכלים על העולם הבנוי סביבנו. תודה רבה.